נו! תשים משהו בכיס, אתה מקבל ביט? בטח, בטח, זה אפילו לא שלי, אבל אתה יכול. רק פייבול. רק פייבול. אתה לא בסדר, אתה מצוין. כל עוד 1-0 לנו אתה טוב. נראה אותך, איזה משחק שפטי הכי גדול. איזה משחק הכי גדול שפטי. הנה, עכשיו אתה עושה את המשחק הכי גדול, ראשון נגד שני. מעבר לזה, מעבר לזה. מי, מכבי תל אביב? מה? נגיד לך? תגיד לי איך אני אדע. בליגת האלופות, לא? מכבי חיפה, מכבי תל אביב וזה. וואי, וואי, וואי. לא סתם אמרתי לך מכבי תל אביב, היה חסר לי רק עוד קבוצה. יש בפלו דונלד, תביא אותו. רואים עליך. תביא קוץ, אני מזובי. למי יש כוס פלסטיק? נביא, הבחור שם רוצה תה. אבידי, בואי תביא לו, אבידי, לבחור שם, בואי. בואי, מצווה, אבידי. הנה הבחור עם הכחול, המבוגר. תביא לו תה, לא, אני לך, לכי, קחי את התה. זה עם המעיל הכחול. זה עם המעיל הכחול, הנה, רמי אבידי. רמת ישראל. רמת ישראל. יאללה, רמת ישראל. יאללה, רמת ישראל. יאללה. הלאה, להתעורר, להתעורר! יאללה, התחלנו. הלאה, ג'וניור! יאללה, רמת ישראל. יש! נו! עוד! למה הוא לא בועט? יאללה, למה הוא לא בועט? הופה. מי, הבחור? שופט, מה זה? מה לבוא? מה נעשה לבוא? כן, אני מצלם. רגע, כמה דקות. רגע, יפה. תחזיקי חזק. אני רואה פה, אביגל, שאני פה. הם מסתירים לאלי, זה פה תשבו. רמי, איך הוא לא בעט את זה, רמי? רמי מביא גול עכשיו. הלאה, ג'וניור! אל תשכח שחדש לו התפקיד הקשר. משחק יפה, אבל. כן, שם אותו קישור. לקח לאקזיט את התפקיד. תן לו! איי. יש ערפל, אה? יש אני רואה בעיניים דווקא. יש קצת, כן. קצת. זה האוט שלהם נותן לנו את האוט. זה מהבוקו שאנחנו זורקים פה. טוב, הלאה. לא יצא למסור, היה חייב. יש להם שיעור גבוה. הגנה! טוב מאוד, הופה! הלאה, דיו! צא! יאללה, יפה! הנה!
יאללה רמת ישראל! יאללה, יאללה. אבא, אתה יודע למה הוא לא נותן להם פאול? כי הוא רוצה מגן. תביא לי אמא שלי. עוד פעם דפקו איתם הציד. הלאה, הלאה ג'וליו. אני חייב לראות, איזה דקה זה? דקה 5 מהמחצית השנייה. היה איזה באסה. היה אופסייד בדיוק. שופט לא היה אופסייד. שופט, תן לי יותר תן. אחי, היה פה שחקן שלהם, שחקן הגנה שהרים את הכדור. תראה לו אחרי זה בווידאו. מה זה? איזה באסה להבן שם? מה הם שומעים אותי? בהפסקה נראה לו, בהפסקה נראה לו. טוב מאוד, טוב מאוד! הלאה! יאללה רמת ישראל! אבא, מה זה אופסייד? יאללה. למה הם נרדם? למה הם שחקים יפה, שחקים יפה. רמת ישראל! רמת ישראל! רמת ישראל! רמת ישראל! זה חלוץ, כזה כדור, בוא נעלי, שם בסלמים. זה טוב, בואי נצור. יש עוד המשך, איזה יש עוד המשך, זה ברצלונה. וג'וניור! עומר שלך! איפה עומר? יקיר לא עובר, יקיר! עד הסוף, עד הסוף יקיר, עד הסוף! טוב מאוד, טוב מאוד! כל הכבוד! כל הכבוד! אחלה הגנה, באמת. ונחתה שופט, כדור אדום! שופט, הבאתי לך תה! תחזיר את התה. כן. צריך לנסוע בשלט שם. בערוץ החדשות. יאללה רון, יאללה! יאללה רמת ישראל! טוב מאוד, טוב, טוב!
הלאה, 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 הלאה! הלאה, אושרי! הלאה, הלאה, אין שם אף אחד. מה, לא היה פאול? יפה! אני אציע אותך! אבי, היה פאול, אבי. מה זה פאול? היה פאול, אחי. מה זה פאול? אמא שלו אבל היה פאול? הוא שרק. תמיד אתה מצלמה, אני לא גדל. אבי, אבל הוא שרק! לא שרק. שרק? רמת ישראל! רמת ישראל! כל מה שאת אומרת, כל מה שאת אומרת מוקלט, זהו. מה, אתה מקווה שלא רוצה אמרת להגיד שטויות? משהו? הנה הגול, הנה הגול. עשתה לי חול באוזן, עשתה לי. הנה הגול, הנה הגול. אופסייד, אופסייד! אופסייד! שופט, אופסייד! אבא, למה נבוא לא בא למקרה צורך? הלאה, הלאה, הלאה! למה נבוא לא מגיע למקרה צורך? רסו, למה אם מי יש שם? הלאה שלב, הגול מגיע! הלאה שיקו, הגול מגיע! הלאה שיקו! הלאה ירדן! אושרי שמה... לא, מכוחן. בסדר. נשאר עוד 3 דקות. הוא חולה? לא, נראה בסדר. נראה בסדר. נשמות אותו, הלאה! הלאה שיקו! הלאה, אברהם, הלאה, הלאה, הלאה! הצבע הוא אדום, שתולים 82. וחלום. מקום ספורטק דרום, הצבע הוא אדום, שתולים 82, זה חלום. הנה אחורה, הנה אחורה. למה הוא לא מוציא אחורה? למה לחפש את העוד אחד? אבל אורון פתח לו יפה. קרן, קרן, בטוח. קרן, קרן. ברור כן, מה? ספורטק דרום. מקום ספורטק דרום, הצבע הוא אדום, שתולים 82, זה חלום. מקום ספורטק דרום, הצבע הוא אדום, שתולים 82, זה חלום. טוב אוריאל! טוב אוריאל! כל הכבוד אוריאל! מפסידים! יאללה כולם! מפסידים! רמת ישראל! רמת ישראל! רמת ישראל! הופה! מה זה פאול? טוב אליאב, יאללה הופה! יאללה!
בבקשה. גופים זה גופים, חבובים. יש לנו פרשן. חבובים, גופים זה גופים. נבינו מעכשיו. הלו, מריקי. יאללה רמת ישראל! להתעורר! גבררים טובים מאוד. נראים לגמרי, יאללה, לתת גול. הלאה, להשוות! הנה הוא עם המויקן, מספר 11 שלו. איי. טוב, שלנו. לא, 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 לא. לא, יש תפילות מזה. הלאה, ג'וניור. הלאה, לצאת, טוב מאוד. כל הכבוד. טוב מאוד. טוב! איזה כדור! הנה לקחת. יאללה אורון, יאללה, טוב! טוב אורון. הלאה זיו. יאללה, לחץ! אבל מה זה עושה? מצלם. מה אנחנו עושים עם זה? ערן המאמן רוצה להסתכל על הקבוצה שלו משחקת אחר כך ולהגיד להם, אתה רואה, פה היית צריך להזיז ימינה, פה. מבין, ככה הוא לומד. הופה! טוב מאוד, נו! יאללה, זה בדרך, לא לעצור, יאללה! יאללה! מלחמה! על העוד, עד הסוף! יאללה ג'וניור! ג'וניוריקו. הופה! לחץ! זיו לקחת. הגנה טובה. טוב רמת ישראל, יופי. יאללה רמת ישראל! מפסידה. אנחנו רק מעודדים. לא נריב איתם. הלאה זיו, חזק. יאללה, בוא ניתן להם איזה עידוד. הנה זיו. יאללה, בואו ניתן שיר טוב. הלאה הדר, תגיד לו לראות חזק. זיו חזק. יאללה רמת ישראל! יאללה, רמת ישראל להתעורר! הלאה, אורי, מלחמה, אורי! טוב מאוד. יאללה אורי! טוב, אורי, יאללה, אורי! הלאה, לצאת. לא עובר. עוד אחד. טוב מאוד, עוד אחד. כדור. הלאה, לצאת. יאללה אורון! לקחת. הלאה, אופסייד, שופט! אופסייד, שופט! אין אופסייד, סע. טוב אוריאל! הלאה, רמת ישראל להתעורר! יאללה רמת ישראל! מפסידים. לא בדרך שלנו!
צריך להכניס את הלל, אין ברירה. כי הלל צריך מגן לו. כן. אורי. עברו 20 דקות, 21. עוד 10 דקות. עוד 9 דקות. ל. יאללה רמת ישראל! צא! צוקה, יד, שופט! מפסידים. לתת. טוב מלכה! שלנו. יאללה רמת ישראל, חזק, לצאת! יאללה ג'וניור, יאללה אורון! הלאה להתעורר, עובר. הלאה, טוב מאוד. הופה. איזה הגנה. הלאה, לצאת. הלאה. יאללה רמת ישראל! שלב של התגוששות כזה. מפסידים. לא, יפה, קבוצה מגובשת. מה? יאללה אורון! סע! עם בעיות אוזניים בחפות ישראל. הלאה זיו, הלאה! יאללה זיו, יאללה, מלחמה, זיו! הלאה, טוב מאוד רמת ישראל, טוב מאוד! יאללה רמת ישראל! יאללה ג'וניור! יש זמן. הלאה, טוב מאוד, לצאת! הלאה! נו, אורי! למה הוא לא לקח את זה? טוב מאוד! בסוף רמת ישראל! יאללה כולם! רמת ישראל! רמת ישראל! צא קדימה, לקחת לו, צא! הלאה, לצאת קדימה! טוב מאוד! הלכו מכות. הלאה, רמת ישראל! למה אני צועק ומרחיץ אותו? נתן להם. לקח. הלאה, צא קדימה, ג'וניור. לא להסתכל עליו, לקח. ג'וניור. פאול, בן. הלאה, רועי! אתה שורק פאול, תעשה מלאכה. אתה לא שורק פאול. קרן! כפיים! יאללה אליאב!
טוב! טוב רועיקו, טוב. קרן! קרן! פנדל שופט! אבי, צד פנדל. זה מה שהגיוני ניצח. איזה הקמצה של אליה בראש. נגד השיקמה, אלה שבשכנים שלנו, השיקמה. מאיפה הם? חולון כאילו? מדגן. אביגל, זה איפה שאנחנו הולכים לראות בשבת משחקים? זה המגרש שלהם שם. הלאה אלון! טוב אלון, טוב טוב אלון! אלון! עוד פעם אלון! הגנה! הגנה! שחרר אותו, יאללה. יאללה רמת ישראל! יאללה רמת ישראל! יאללה רמת ישראל! יאללה! הוא שחרר אותו על הקו. לא נורא, לא נורא, לא נורא, לא נורא! הוא שחרר אותו על הקו. יאללה רמת ישראל! שחק טוב! הוא שחרר אותו על הקו. לא, הוא איבד את הכדור פשוט, הוא לא הספיק להגיע. הוא שחרר אותו. הופה! הלאה, צא, צא, צא! לא פה. קיבלו ביטחון. הופה. יאללה. הלאה, הלאה, הלאה. מה אתה עושה? על הגבול. ג'וניור חיכה, אולי בנגד. טוב! הלאה, צא, צא! וואלה וואנטה. אוקיי, עכשיו אל תיקח זמן, אל תיקח. אז שלא יביאו את הכדורים כמו מקודם. יאללה רמת ישראל, לתת גול, יאללה! עשה טעות, הוציא את כולם, הוציא את אברה, הוציא את תאו שני, הוציא את אותו עושה טעות. הלל, הוא רוצה גם מלא זמן, לא בסדר. המגנה שלו. כולם ביחד! יאללה רמת ישראל! יאללה רמת ישראל! רמת ישראל! יאללה רמת ישראל! יאללה! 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 הלאה, הלאה, הלאה. יאללה מנצחים, יאללה! יאללה אלון! או הנה הלל חוזר, אבל עכשיו יש דקה. יאללה הלל!
היללי!